שלום וברכה. בפרק השלישי, בעל חובת הלבבות ממשיך עם חמשת ההקדמות שאדם צריך לדעת ולהבין כדי שיהיה לו ביטחון חזק בהשם. אנחנו נמצאים בהקדמה הראשונה, והיא עוסקת בהבנה שכל אדם צריך להבין ובעיקר להחדיר לראש ולהאמין חזק בשבעת התנאים שהתבארו בפרק השני. ראינו את הפרק, את התנאי הראשון, והיום אנחנו נמשיך לתנאי השני. אומר שהאדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מכיר אותנו הכי טוב ויודע מה הכי טוב בשבילנו ומה יביא לנו תועלת. ובלשונו, על אחת וכמה וכמה שהוא בלי ספק החכם היודע איזה דברים מועילים לאדם ואיזה דברים מזיקים לו ומה הוא טוב עבורו בעולם הזה ובעולם הבא. כלומר, הוא מביא לפני כן שאפילו בני אדם שהם מרכיבים את החפצים, שהם יודעים להרכיב חפצים מדברים שכבר קיימים, הם יודעים הכי טוב מה נכון לחפץ הזה. לדוגמה, אם אנחנו מקבלים מכונית מחברת המכוניות, ואומרים לנו שהרכב הזה צריך לתדלק אותו ב-95, ולא סולר, אז הם יודעים הכי טוב מה המכונית שלנו צריכה, מתי להחליף רצועה, מתי לעשות טיפול. הואיל והם ייצרו את המכשיר, הם יודעים הכי טוב. כל שכן וכל שכן הוא אומר, שקדוש ברוך הוא, שיצר את האדם, הוא ברא את האדם לא רק את הרכיב אותו מצורה לצורה, אלא ברא את כל החומר שלו, את כל הצורה שלו. הוא יודע אותנו, את כל הקרביים, מכיר אותנו היטב, והוא יודע מה הכי טוב לנו, ומה יהיה לנו הכי הרבה תועלת. ולכן, אנחנו יכולים לסמוך את עצמנו על הקדוש ברוך הוא, ולהגיד, ריבונו של עולם, אני עליך, אתה יודע מה הכי טוב בשבילי, ואני בטוח שתמיד תעשה את הכי טוב עבורי.